שלום לכולם, אני ארז, אני עובד ברשות המיסים, אני עובד במע"מ בנתניה. אם שומעים אותי אז תעשו ככה. יופי. אוקיי, ואם שומעים אותי טוב אז תעשו עוד פעם ככה. אוקיי, בסדר. בסדר, אני מקווה שאיכות השמע היא טובה, אני מאמין שכן. טוב, נמתין עוד דקה שיגיעו גם המאחרים, ומיד נתחיל. מי שיכול, בבקשה לפתוח את המצלמות וידאו, כי זה יותר נעים לשוחח עם אנשים מאשר עם משבצות שחורות. בסדר. להיות. אוקיי. אוקיי. טוב. טוב, מצוין. אוקיי, אז נתחיל. ההרצאה הזאת מוגשת לכם כחלק מפרויקט שנקרא עוצרים לרגע, שהוא פרויקט במחלקת ההדרכה, ובו עובדים שונים ברשות המיסים מדברים על תחום שהם מכירים היטב, תחום שהוא קרוב לליבם. התחום הזה הוא מאוד מאוד קרוב לליבי. אני לא עוסק בזה במסגרת עבודתי ברשות המיסים, אבל זה תחום שאני מכיר מזה שנים רבות. הפעם הראשונה שנפגשתי עם שוק ההון הייתה בשנת 1991, וזה קצת מסגיר את הגיל שלי. טוב, סייג משפטי, כל מה שאני אומר וכל מה שכתבתי אינם מהווים המלצה או ייעוץ לרכישת ניירות ערך. נתחיל. אוקיי. השקל הישראלי. השקל הישראלי מטבע מאוד נפוץ בארץ ישראל. הנה כאן במצגת אפשר לראות את השקל הישראלי המצוי. בבקשה, לכל אחד מאיתנו יש שקלים. מה רוצים השקלים? מה רוצים השקלים שלנו? לדוגמה, לחן ברוכין יש כמה שקלים בחשבון הבנק. מה רוצים השקלים שלך? חן, מה הם רוצים? כן, כן. אז המיקרופונים מושתקים, אחרי זה אני אפסיק את זה. טוב, השקלים שלנו בגדול, מה רוצים? רוצים להתרבות. הם רוצים לגדול. נגיד, לדוגמה, יש לי מישהו אצלי במשרד, יש לו בחשבון העו"ש שלו 20,000 שקלים. 20,000 שקלים, יפה, חסך, נחמד. מה רוצים השקלים? השקלים שלו רוצים להתרבות. השקלים שלו רוצים לגדול. וגם הוא עצמו מאוד רוצה שהשקלים שלו יגדלו. עכשיו, השקל רוצה לגדול, אבל זה לא כל כך פשוט. למה זה לא כל כך פשוט? כי לשקל יש אויבים. מי הם האויבים של השקל? האויבים של השקל הם אויבים טריוויאליים, שאולי אנחנו מכירים, אבל לא שמים לב אליהם. לדוגמה, האינפלציה. האינפלציה היא שוחקת את הערך הריאלי של השקלים שלנו. לדוגמה, אם לחבר שלי במשרד יש 20,000 שקלים בחשבון, יכול להיות שבעוד כמה ימים עדיין יהיו לו 20,000 שקלים בחשבון, אבל הוא חייב לעשות משהו, כי הערך קנייה שלהם הוא קטן, הערך קנייה שלהם נשחק. האינפלציה זה סוג של מס. הוא חייב למצוא דרך, האנשים חייבים למצוא דרך להתחמק מהמס הזה. אין דרך, הדרך הכי נכונה להסתכל על האינפלציה היא כעל מס. זה מס ששוחק את הערך הריאלי של השקלים שלנו, ואנחנו חייבים לדעת להתמודד איתו. אויבים טבעיים אחרים של השקל הם כמובן העמלות. בחשבון הבנק שלנו יש עמלות לרוב. העמלות הן נוגסות בשקלים שלנו,
באופן כזה שלמעשה הם, במקום שהשקלים שלנו יגדלו, הם דווקא יקטנו. כל המומחים הגדולים בתחום המימון, הם מעידים על כך שלעמלות יש השפעה דרמטית על העושר שלנו, על התשואות שאנחנו מקבלים. עמלות זה משהו שאני אדבר עליו שוב ושוב במהלך ההרצאה, פשוט מהסיבה הטריוויאלית שזה חשוב מאוד. אוקיי. מדוע המשקיע הזהיר זקוק לבורסה? אז קודם כל, המשקיע הזהיר, אני רושם את זה גם בעין, גם ב-A, כי זה מאוד מדויק. עכשיו, למה המשקיע הזהיר זקוק לבורסה? המשקיע הזהיר זקוק לבורסה, מהסיבה שהבורסה יש בה כמה כלים שיכולים לעזור לו. לדוגמה, שוק ההון או הבורסה כמו שקוראים, היא מאפשרת למשקיע הזהיר לקבל תשואה על הכסף הפנוי שלו. לדוגמה, אותו חבר מהמשרד שלי, יש לו 20,000 שקלים בחשבון, הוא כל הזמן שואל אותי, מה לעשות? מה לעשות? כי הוא מבין באינטואיציה שלו שהוא לא יכול להשאיר את השקלים בחשבון ככה לישון, ומצד שני, בטלוויזיה כל הזמן קופצות לו פרסומות, בוא תשקיע פה, בוא תשקיע שם. הבן אדם מן השורה, הוא באמת עובד עצות. עכשיו, בגדול, שוק ההון יש בו כמה מכשירים שהם סולידיים ולא מסובכים יותר מדי, ומאפשרים למשקיע הקטן, לחבר שלי מהמשרד, לקבל תשואה על הכסף הפנוי. עכשיו, אנחנו נתקדם טיפה, וזה עוד מעט יתחיל להיות מאוד מעניין. מה זו בכלל בורסה? מה זו בכלל בורסה? אני אפתח רגע את הנעילה של המיקרופונים, ואני ארצה אם מישהו יכול בבקשה לתת לי איזה סוג של כיוון. מישהו יש לו איזה רעיון, מה זו בכלל בורסה? שוק. שנייה. חברים, רק אם אפשר, אתם שומעים אותי? אפשר לרשום בצ'אט את השם שלכם, פלוס שם משרד, לצורכי הדרכה. תודה רבה. כן, מה אמרת? סליחה? באמת, אם אפשר מכל המשתתפים שירשמו בצ'אט את השם שלהם, פלוס שם המשרד, צריכים את זה פשוט למערך ההדרכה. הצ'אט לא זמין. כתוב שהוא לא זמין, בדיוק. בסדר, אז רגע, אני פותח את הצ'אט, הנה הצ'אט נפתח. אוקיי? וגם אפשר לשלוח תגובות. בסדר. אז, אוקיי, טוב, אז מה זו בכלל בורסה? אוקיי. בורסה, יש אנשים הם הרבה פעמים, יש להם רעיונות כאלה ואחרים, אבל אני רוצה לחדד ולהסביר בדיוק, אבל בדיוק מה זו בכלל בורסה, וזה משהו שלא תשמעו, זה קשה להשיג את ההבנה הזאת. בורסה היא מערכת שהופכת מידע למחיר. אני אחזור על ההגדרה, זה דבר מאוד מאוד חשוב. הבורסה היא מערכת שהופכת מידע למחיר. בבורסה יש מוצרים פיננסיים שונים. עכשיו, כיצד נקבע המחיר של כל מוצר פיננסי? וכאן אולי אני אסביר כמה דברים טכניים. קודם כל, לכל מוצר פיננסי שהוא נסחר בבורסה, יש מספר, כמו שלרכב טויוטה שלי שחונה בחנייה יש מספר רישוי, ככה לכל מוצר פיננסי, בין אם זה קרן, בין אם זה מניה, בין אם זה קרן חוב, יש לו מספר רישוי, בין כ8-9 ספרות. זה דבר אחד. עכשיו, איך נקבע המחיר של כל מוצר? המחיר נקבע בהתאם לאינפורמציה שזורמת אל המשתתפים בשוק. עכשיו, יש אינפורמציות שהן קשורות אך ורק לחברה מסוימת, ויש אינפורמציות שהן כלליות. עכשיו, העניין הזה של אינפורמציה הוא מאוד מאוד חשוב. למה? כי לאינפורמציה יש ערך כלכלי מאוד מאוד משמעותי, והיא למעשה זו שמביאה לתמחור. לדוגמה,
ניקח את הדוגמה הכי טריוויאלית, חברת אלביט, חברת תעשיות נשק ידועה בישראל, חתמה על הסכם עם מדינה זרה למכירת כך וכך. זו חדשה חיובית. חדשה חיובית היא מיד מביאה לעליית מחיר, ויכול להיות כמובן גם הפוך. לדוגמה, ידיעה שהתבטלה עסקה. התבטלה עסקה, זה כמובן חדשה שלילית. זה כמובן יביא לירידת מחיר. עכשיו, יש גם אינפורמציות וחדשות שהן לא קשורות לחברה עצמה, לדוגמה, דברים, תנאים שקשורים במשק כולו. ולמעשה המידע הוא זה שמפעיל את כל העניין הזה. חשוב להבין שיש דבר כזה שנקרא מידע פנים. מידע פנים זה מידע שהוא לא נמצא שהוא פנימי, והוא ידוע רק לשותפי סוד, לדוגמה אנשים בתוך החברה. מידע כזה הוא אסור לשימוש. לדוגמה, אם אתה עובד באיזושהי חברה, ונודע לך על איזושהי עסקה משמעותית או התפתחות משמעותית, אסור לך לקחת את המידע הזה ולהשתמש בו לבחירה, מהסיבה שזה מידע שהוא לא פומבי, וזה מהווה עבירה פלילית מאוד חמורה, זה מהווה יתרון לא הוגן במסחר, ועלול לערער את האמון של האנשים בשוק. אוקיי, עכשיו נתקדם. איך מתבצע המסחר בבורסה? אז אני, בגלל גילי המופלג, אני זוכר עדיין את אותם ימים שבבורסה ברחוב אחד העם היה כזה עולם מסחר, ובו היו סוחרים במניות לפי התור. היו מקיימים מסחר קודם בזו, ואחרי זה בזו, ולאחר מכן בשלישית וברביעית. ואז נוצר כזה סבב, ואחרי זה היה עוד סבב. זה כבר חלף מן העולם. היום המסחר מתבצע אך ורק ללא בני אדם, מתבצע באמצעות מחשבים, וכאשר אתה עושה עסקה כלשהי, בין זה עם קנייה או מחירה, 90% מהמקרים, בצד השני נמצא מחשב. 90% מהמסחר מתבצע למעשה בין מחשבים. זה לא אומר שאין אנשים שקונים ומוכרים, להפך, יש, אבל הם אולי מהווים אחוז קטן מהמסחר. ובכל מקרה אין עוד עולם מסחר, הכל דיגיטלי לחלוטין, הכל מתבצע תוך שניות. זה גם מאפשר לנו לסחור ולקנות ולמכור בשווקים אחרים. לדוגמה, אני יכול, או נגיד החבר שלי מהמשרד, הוא יכול להיכנס לחשבון הבנק שלו בבנק יהב, כן? הבנק יהב של עובדי המדינה, ולקנות מוצר פיננסי בשוק אחר. לדוגמה, בשוק בארצות הברית, אבל לא רק, אם נגיד פתאום מתחשק לו איזשהו מוצר פיננסי בשוק, לא יודע, בבורסה באנגליה, אין בעיה, בנק יהב יעשה לו את זה. אמנם העמלות של בנק יהב הן קצת גבוהות, אבל זה הכל אפשרי, והכל נגיש לחלוטין. אני אשתיק את המיקרופונים, כי יש מישהו שמדבר ברקע, אבל אפשר לעשות הצבעה אם למישהו יש איזה קושי. אוקיי. עכשיו, אוקיי. אז אמרנו ככה, המסחר הוא מסחר ממוחשב ומתבצע ללא מגע יד אדם. אוקיי. עכשיו ככה, אתה החלטת שאת ה-20,000 שקלים שיש לך בחשבון העו"ש בבנק יהב, אתה שם פעמך על שוק ההון, אתה בדרך להשיג תשואה. אוקיי. אז תכף אני אסביר מה זה הדבר הזה שמאפשר תשואה, וזה חשוב להבין, אבל בואו נתמקד רגע על המילה הזאת שנקראת תשואה. מה זה תשואה? חשוב להבין שבשוק ההון אתה מחפש תשואות. אל תבוא לפה לחפש להתעשר, אל תבוא לפה לחפש לעשות מכה. הרבה פעמים התקשורת מדווחת על העדכונים משוק ההון באופן שהוא לקוח ממדורי הספורט. פשוט מדורי הספורט, אתה מרגיש כאילו הם מספרים לך על משחק כדורגל. והדיווח הוא הרבה פעמים סנסציוני, מטרתו למשוך תשומת לב. אין בשוק ההון אנשים שמתעשרים, זה לחלוטין, אם זה קורה למישהו, זה תמיד יקרה למישהו אחר,
ולא, זה גם לא קורה למישהו, אף אחד לא בא להתעשר. אבל כן, זה מכשיר, כאילו, זה כמו שיש לך, אתה בא לים, אתה בא לים קצת לשחות, קצת להתרטב, אתה לא בא לחצות את הים, אתה לא בא לעשות שיא עולמי, אוקיי? אתה בא לשוק ההון בשביל לקבל תשואה על הכסף הפנוי שלך, מפני שאם אתה לא תקבל תשואה על הכסף הפנוי שלך, הוא פשוט יישחק. אתה תמיד, כמובן, יכול לשים את הכסף שלך בפיקדון בבנק יהב, או בבנק דיסקונט, אבל שם אתה תקבל אגורות. אז חבל שאנשים לא ישתמשו בכלים מאוד מאוד פשוטים שיש בשוק ההון, על מנת לקבל את אותה תשואה שמבטיחה להם לשמור על הכסף שלהם, על הערך שלו. עכשיו, תמיד יש את הקטע הזה שאומרים לי, תקנה דירה. אוקיי, בסדר, אבל החבר שלי במשרד יש לו 20,000 שקלים, אז כל אומרים לו, תקנה דירה, בסדר, זה קצת קשה עם 20,000 שקלים לקנות דירה. אוקיי, אני לא אומר שדירה זה השקעה גבוהה, אבל זה לא מתאים, יש לו בסך הכל 20,000 שקלים, וגם אם היה לו 100,000 שקלים, לא יודע, זה קצת קשה. אוקיי, עכשיו, מהו הדבר שמאפשר תשואה? זה משהו שחשוב להבין. הדבר שמאפשר תשואה הוא הסיכון. הסיכון הוא שמאפשר את התשואה. זה משהו שאני חייב שאנשים יבינו. אין תשואה ללא סיכון. אין תשואה ללא סיכון. זה חשוב להבין. הרבה פעמים אנשים רוצים לקבל איזושהי תשואה שהיא, לא יודע, כזאת או אחרת, ואז מגיעים כל מיני שרלטנים. ואני חייב לציין, יש הרבה שרלטנים. יש גם הרבה אנשים טובים, אבל יש גם הרבה שרלטנים. ואותם שרלטנים לפעמים באים אליך עם מוצר פיננסי כזה או אחר, ואומרים שתשואה היא מובטחת, או נותנים לך להבין שהתשואה היא מובטחת. אז קודם כל, אין דבר כזה תשואה מובטחת, אין תשואה בלי סיכון. אתה לא יכול לקבל תשואה אם לא סיכנת את הכסף שלך. כי אם לא סיכנת את הכסף שלך, אז על מה בדיוק אתה רוצה לקבל תשואה? כן? כאילו אין ארוחות חינם. אתה לא תוכל לקבל תשואה ללא סיכון פיננסי כלשהו. אבל סיכון הפיננסי, יש דרכים שאפשר להתמודד איתו, ומיד נסביר. כאן אני שמתי תמונה של רכבת הרים, על מנת להסביר, כאילו, אתה יכול לעלות על רכבת, נגיד לדוגמה מנתניה לתל אביב, אין הנאה, אוקיי? אין הנאה. למה? כי זה בסך הכל משעמם כזה. על מנת לקבל את ההנאה, אתה צריך את הסיבוב, את הסיכון. בלי סיכון, הרכבת הרים היא לא נותנת לך שום דבר. טוב, אולי זה הסבר לא הכי מוצלח. נתקדם. אוקיי. סיכון, הגדרה. אני אפתח עכשיו את המיקרופונים, ואני רוצה שמישהו אולי ינסה להציע לי, רגע, איך עושים את זה? כן, הנה. בבקשה שמישהו יציע לי, איך אפשר, כאילו מה זה סיכון? מה זה סיכון? נו, יש למישהו איזה רעיון? כן. כן. מה זה סיכון? סיכוי לאבד את הכסף שלך? יפה מאוד, יפה מאוד, קרוב מאוד. אז גם אני שאלתי את עצמי, כשהכנתי את המצגת, מה זה סיכון? כי חשוב מאוד שאנשים יבינו מה זה הדבר הזה שנקרא סיכון. וההגדרה שמצאתי בוויקיפדיה היא זו. אז קודם כל יש פה תמונה, אני חושב שהיא מסבירה היטב, והנה ההגדרה מוויקיפדיה. סיכון הוא אי ביטחון, אפשרות של הפסד או כישלון. חשוב מאוד להבין את זה. עכשיו, לכאורה זה נראה כאילו פשטני כזה, אבל יש אנשים מלומדים מאוד ומומחים מאוד שלא מבינים את זה. ואני בכוונה נשאר ברמה של הגדרות פשוטות בשפה העברית,
כי לפעמים אנשים פשוט שוכחים את הדברים הבסיסיים. סיכון אומר שאתה יכול גם להפסיד. עכשיו, כשאתה שם את הכסף בפיקדון בבנק יער, אז אתה לא יכול להפסיד, אבל אתה גם לא יכול להרוויח. אתה צריך טיפה חשיפה לסיכון. עכשיו, אני פעם במסגרת העבודה שלי, אני ביקרתי במדגרה, אוקיי? אני אעביר את השקף הבא ואני אספר לכם מה למדתי במדגרה על שוק ההון. אוקיי. כי קודם כל זה ככה, איך מטפלים בסיכון? השאלה מספר אחת, איך מטפלים בסיכון? כי נגיד שאני שכנעתי את החברים פה, שכנעתי אותם שצריך לשים כסף בסיכון כלשהו על מנת לקבל תשואה כלשהי. אוקיי, אבל אוקיי, איך מטפלים בזה? הרי ארז הסביר שיש סיכון, אז מה עושים? סיכון זה מפחיד. אז יש דרך לטפל בסיכון. ולמי שיש איזה רעיון, איך אפשר לטפל בסיכון? אני חושב שלכן ברוכים, יש איזשהו רעיון? אוקיי. בסדר. אוקיי. טוב. אוקיי. אז נעשה ככה. אנחנו נתקדם עם השקף ונסביר איך מטפלים בסיכון. אז קודם כל יש לי רמז. זה הרמז. זוכרים את המדגרה? זוכרים את הביצים? לא שמים את כל הביצים בסל אחד. כלומר, הדרך לטפל בסיכון היא לפזר אותו. פשוט לפזר אותו. כי ברגע שאתה הבנת שבשוק ההון יש סיכון, אבל אתה חייב. כי בלי הסיכון הזה, חבל על הזמן, לא תקבל כלום, לא... חבל על הזמן. בלי הסיכון, אין תשואה. אוקיי? אז בואו נפזר. היה אצלי איזה חבר מהמשרד, פתאום הוא בא אליי, תשמע, מניית טסלה, אני השקעתי, אני הולך להביא מכה, איזה חברה, איזה יופי, אני מחר, אני קונה יחד. טוב, מה הבעיה במודל ההשקעה הזה? הוא לא מפוזר. יכול להיות שהמניה הזו היא השקעה טובה, אבל חביבי, תפזר, לא שמים כל הביצים בסל אחד. עכשיו נחזור לדוגמה של המדגרה, וזו דוגמה שממש מסבירה היטב. במסגרת העבודה שלי, ביקרתי במדגרה. מדגרה היא לוקחת ביצים, והופכת אותם לאפרוחים. מקום מאוד יפה. עכשיו, איך הביצה הופכת לאפרוח? יש כזה תנור, ובו יש מגשים. שבכל מגש יש 120 ביצים. את הביצים שמים בתנור בטמפרטורה שהיא מאוד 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 מבוקרת. יש טמפרטורה ממש ממש מדויקת, וגם במשך הזמן למדו מהו המשך האופטימלי של החשיפה לחום. ובאמת אחרי כמה ימים יוצאים לך המוני אפרוחים. אבל זה רק בגלל שהם למדו מהי מידת החשיפה הנכונה ומהי הטמפרטורה הנכונה, על מנת להגיע לאיזשהו אופטימום. וכך אותו דבר לגבי הסיכון. לדוגמה, בשוק ההון אנשים שמתעסקים בזה יודעים שצריך חשיפה מאוד מאוד מבוקרת לסיכון. אז קודם כל לפזר. אם תשימו לב, בכל מגש של ביצים יש 120 ביצים, ויש כמה מגשים, ויש כמה תנורים. במקרה שתהיה בעיה באחד התנורים, אז התנור השני יפצה. במקרה שתהיה בעיה באחד המגשים, אז יש את המגשים האחרים. ולכן לא שמים את כל הביצים בסל אחד, וגם את הסל הזה חושפים אותו לסיכון בצורה מאוד מאוד מדודה, זהירה, לאורך זמן. שימו לב, זה לאורך זמן. זה לא שאתה שם את הביצים בתנור ותוך שעה יוצא לך רווח. לא. לאורך זמן, לאט לאט, הכל מאוד בעדינות. אמרנו, משקיע זהיר וזהיר.
אוקיי, עכשיו נתקדם עם המצגת. אוקיי, מה היתרונות בהשקעה בבורסה? המיקרופונים פתוחים, שמישהו ייתן לי איזה רעיון, משהו. אני רואה, כן, יש איזה רעיון, משהו, מה אם... יש למישהו איזה רעיון? טוב. אוקיי? כן, בבקשה. מיכל אשכנזי, בבקשה, האם את יכולה לפתוח את המיקרופון? כן, מיכל אשכנזי, עכשיו פותח את המיקרופון ותיתן לי איזה פידבק, בבקשה. אני לא שומע אותה כי המיקרופון שלה חסום, אבל רגע, אולי אני עשיתי משהו שלא מאפשר לה לדבר. לא, רגע. סליחה, עכשיו פתחתי, אני מצטער, טעות שלי. בבקשה, הבמה שלך. היתרונות, אני חושבת שזה מקום ממוסד, מוסדר, זה לא כל אחד... כאילו, אתה לא שם את הכספים על הבבלה, כמו שאומרים. אוקיי, אהבתי את הביטוי אבא בבלה, ונשתמש בו בהמשך. אוקיי, בסדר. אז יש כאן כמה יתרונות. אז קודם כל צודקת, ובית... רגע, חן גם רוצה להגיד משהו? חן, את יכולה לפתוח את המיקרופון ולהגיד משהו? כן, שיש שקיפות בבורסה. אוקיי, זה נכון, ושוב נכון, וגם, טוב, בסדר, אז אני אתקדם ואני אסביר מה היתרונות שאני מוצא, ועכשיו המיקרופונים פתוחים, ואני, הייתה איזושהי טעות מצידי, טוב, אוקיי, מה היתרונות בהשקעה בבורסה? שוב, הכל כנגד אותו חבר שאומר לי, בוא נשקיע בדירה. בסדר, אוקיי, בוא נשקיע בדירה. אז תראו, קודם כל, היתרונות בהשקעה בבורסה, או בכלל בשוק ההון, אין מינימום, אין מקסימום. לדוגמה, האחיינית שלי אביגיל, היא בכיתה ד', והיא יש לה 200 שקלים, וכולם אומרים לה, תקני דירה. זה קצת קשה, אבל, עם 200 שקלים, אבל האם אפשר לפתוח תיק ניירות ערך עם 200 שקלים? בהחלט, אין בעיה בכלל, שום בעיה. ויש אצלנו גם כמה אנשים, איך לומר, מבוססים במשרד, והם שאלו אם יש מקסימום. אז לא, אין מקסימום, בסדר? כן, הם חפצים אגב להישאר באילושים. נתקדם עם היתרונות. נזיל בכל רגע. שוב, אביגל שאלה אותי, אם היא תקנה דירה, מה יקרה אם היא תרצה לממש? זה קצת בעיה, היא תצטרך להציע את הדירה למכירה, וגם לדבר עם קובי המתווך. זה יהיה קצת בעיה. אבל בשוק ההון, כשיש לך תיק ניירות ערך, הוא נזיל בכל רגע. אמנם הוא נזיל לפי מחירי השוק, כן? אבל הוא עדיין נזיל בכל רגע. כלומר, נמאס לך, הסיכון גבוה מדי, משהו לא נראה לך, אתה מיד מממש, תוך 24 שעות הכסף בחשבון. לפעמים אפילו לפני שבוע 24 שעות. כמעט ואין מתווכים. זוכרים את קובי המתווך? כשאמרו לאביגיל שהיא צריכה להשקיע את ה-200 שקלים שלה בדירה, מיד המליצו לה על קובי המתווך, הוא תמיד כזה יודע למצוא דירות שוות. אבל כאן לא צריך את קובי המתווך, מה שקצת גורם לו להרגיש לא נעים. וגם לא צריך לדבר עם מיריה מוועד הבית, ולא צריך לקרוא את השעון חשמל, ולא צריך לדבר עם העירייה. אין מתווכים, זה רק אתה, עם הכסף שלך והמוצרים הפיננסיים שאתה בחרת. אגב, תיווך הוא כמובן עולה כסף, כל תיווך. עכשיו, עולה הכי חשוב, בניהול זהיר, לאורך זמן, התשואות הן חיוביות, פשוט תשואות חיוביות. אז זוכרים את הדוגמה הזאת עם המדגרה? אז אני חייב לציין שבמדגרה תמיד יש ביצים שלא בוקות, אוקיי? אבל מתוך מגע של 120 ביצים, הרוב כן בוקות. אבל כיוון שאנחנו פיזרנו את המגש ולמעשה יש 120 ביצים, אז זה לא נורא, אם כמה ביצים לא בקו. לדוגמה, אם השקעתי חלק קטן מההון שלי במניה מסוימת, מניית טסלה, כולם מדברים טסלה, לא נורא, אם היא לא הסיעה לי תשואה,
לא נורא, הכל בסדר. כי יש לי עוד 119 השקעות אחרות. שימו לב, אם תיכנסו לתיקי ניירות ערך של קרנות הפנסיה, תראו שם פיזור מדהים. נראה לי שאני היחיד שאולי עשה את זה, אבל יש לכל אחד אפשרות לגשת לאתר האינטרנט של קרן הפנסיה שלו, או סתם קרן ההשתלמות שלו, לראות במה מושקעים הכספים. תראו שם פיזור מדהים. ואם יש שם את מניית טסלה, היא אולי 0.5% מהתיק. הפיזור, אני לא יכול להדגיש את זה יותר. אוקיי. עכשיו בואו נתקדם ותראו כמה דברים מצחיקים. מה היתרון הנסתר בהשקעה בבורסה? באמת, מה היתרון הנסתר? שמישהו ייתן לי איזה פידבק קטן? אוקיי, בסדר, אז אני אתן רמז. גיוס לטובת המשקיע. אתה יכול לחזור על הדברים כי היית טיפה לא ברור? זה לטובת הגיוס כספים של אותה חברה. דרכך הם גייסים כספים ואתה מרוויח במידה וזה עולה. אוקיי, נכון. כן, צודק. אני כיוונתי למשהו קצת אחר וטיפה מצחיק. היתרון הנסתר בהשקעה בבורסה הוא, הנה, אני רואה שמאיה יעקב הצטרפה, וזה עושה לי כזה שמחה, כן. מאיה, ברוך שהצטרפת, חיכינו לך. טוב, היתרון הנסתר בהשקעה בבורסה הוא, ההשקעה בשוק ההון אינה מצריכה ניהול שוטף. זוכרים את החבר שלי שיש לו 20,000 שקלים בחשבון, וכולם אומרים לו, תקנה דירה, ואפילו מישהו המליץ לו על איזה דירה. קצת קשה לקנות דירה עם 20,000 שקלים, אבל הוא חושב, אולי הוא ילך לבנק, אולי הוא ילך לקבל הלוואה. אוקיי. ההשקעה בשוק ההון אינה מצריכה ניהול שוטף. כלומר, ברגע שאתה בנית את תיק ניירות הערך שלך, כל מה שנשאר לך זה לשבת בצד ולחכות. אתה יכול לדוגמה, אני עובד במע"מ בנתניה, יש לנו מאוד קרוב למשרד, חוף סירונית, חוף מקסים, ים מהמם. אתה פשוט יכול ללכת לחוף הים, לקחת כיסא, לשבת, הכל בסדר, תן לה כסף לעבוד בשבילך. אגב, המנהלת ביקשה אם אפשר לא לעשות את זה בשעות העבודה, אבל זה כאילו הרעיון. התיק ניירות ערך לא מצריך ניהול שוטף. בנית אותו, שגר ושכח. כמובן, ממליצים שפעם בשנה להסתכל, לראות, אולי, לדוגמה, אם אתה החלטת שאתה רוצה תמהיל מסוים של מוצרים, ופלח מסוים עלה, או אולי השתנו היחסים, אז אתה יכול לעשות שינויים פעם בכמה זמן. אבל בגדול, זה לא מצריך ניהול שוטף בכלל. זה שונה מאוד מהשקעה בדירה. בדירה אתה קודם כל צריך ללכת לדבר עם קובי המתווך. אחרי זה אתה צריך להיות בקשר עם מרים מוועד הבית, וגם אתה צריך מדי פעם למצוא סוחרים. ואולי לפעמים סוחרים מתחלפים, אולי יש איזו בעיה באינסטלציה, אז אתה צריך לקרוא לצבי האינסטלטור. כאן אתה לא צריך לקרוא לצבי האינסטלטור, אין צורך בניהול שוטף. שגר ושכח. טוב, נתקדם. אז מה הבעיה? מה הבעיה? אם הכל כל כך טוב, אז מה הבעיה? הבעיה היא שמרבית האנשים פשוט לא מבינים, ומחקרים מצאו שלהרבה אנשים יש איזשהו, לפעמים סוגים של טראומות מהילדות שמלוות אותם. כן, האנשים אומרים, אז כאן תשאלו אותי כאילו, רגע, זה הרצאה על שוק ההון, מה אתה מדבר איתנו על טראומות מהילדות? אוקיי, מחקרים מצאו שאם למישהו במשפחה שלנו היה פעם ניסיון לא טוב בשוק ההון, לדוגמה, הפסד גדול בבורסה, זה מאוד משפיע על החיים הבוגרים שלנו. לדוגמה, כל אחד מאיתנו יש את הדוד רובן, שהוא השקיע באיזה מניה ספקולטיבית, הוא חשב שיהיה מיליונר, זה היה לפני 40 שנה, ובמקום להיות מיליונר הוא נהיה עני, הוא נהיה מרושש. והטראומה הזאת לפעמים מלווה את המשפחות לאורך דורות.
ולחלופין, יש מי שבמחקרים מצאו שאם היו ניסיונות מוצלחים בשוק ההון, אז זה גם משפיע על הגישה שלנו בעתיד. אז עם כל הכבוד למה שקרה לפני 40 שנה, היום מי שהוא ישקיע בשוק ההון בצורה זהירה, בצורה מדודה, תוך חשיפה מפוזרת לסיכון, בסופו של דבר ישיג תשואות חיוביות. עכשיו, מרבית האנשים פשוט לא מבינים. לא מבינים את היתרונות. לא מבינים למשל את הקטע הזה שאתה יכול לעשות תיק ניירות ערך וללכת לנוח. לא מבינים שהתיק ניירות ערך הוא לא זקוק לניהול שוטף. לא מבינים בכלל איך להתחיל, ועל כך תכף נדבר. לא מבינים ממה להיזהר. ברוך השם, יש הרבה ממה להיזהר. קודם כל, להיזהר מהשקעות שהן לא מפוזרות. כלומר, יכולות להיות השקעות שהן מצוינות, אבל אני תמיד אגיד לחברים שלי, חבר'ה, גם בהשקעה מצוינת, רק פלח קטן מההון שלך, רק פלח קטן מהתיק. ההשקעה הכי טובה בעולם, אל תשים את כל הביצים בסל אחד. יש כזה פתגם בתחום המימון, שזה נקרא פיזור הוא ארוחת החינם היחידה. לפזר לא עולה כסף. לפזר זה הדבר היחיד שהוא בחינם. אל תשכחו שפעולות שונות תמיד כרוכות בעמלות. אמנם יש דרך להקטין את העמלות, אבל לפזר אין עמלה. אתה פשוט צריך להיות חכם, צריך להיות זהיר, ולהבין שהפיזור הוא הדבר החיוני. האנשים גם לא מבינים שהם לא מבינים. הדברים האלה נחקרו, הדברים האלה עברו מחקרים אקדמיים, אנשים, וזה קורה שוב ושוב, מעריכים יתר על המידה את הכישורים שלהם. אנשים חושבים שהם עכשיו עושים איזו השקעה, ומחר הם יהיו עשירים. אנשים חושבים שאפשר להתעשר מהר. אנשים חושבים שאפשר לעשות רווח קל. אין רווח קל. יש לי איזה חבר, הוא התאהב באיזושהי חברה, באיזושהי מניה. הוא לא התאהב בחברה, הוא התאהב בחברה. אוקיי? הוא בטוח שהחברה הזאת, נשאיר את השם שלה בעילום שם, זה הולכת להיות הבוננזה הבאה. לקח את כל תיק ניירות ערך שלו, שם רק בחברה הזו. שזה בדיוק מה שאני מסביר שאסור לעשות. ומאז רק הפסדים, מפח נפש, ואז אני אמרתי לו, מה אתה חושב, שאתה יותר חכם מאחרים? הרי יש בשוק מיליוני משתתפים, אז מה גורם לך לחשוב שאתה, צביקה מנתניה, אתה יותר חכם מכולם? זה לא הגיוני לחשוב ככה, אבל זה שוב ושוב קורה. טוב, פשוט לפזר, פשוט להבין את המגבלות שלך, ולהיזהר. עכשיו, אני אקרין פה איזשהו סרטון, הסרטון הזה הוא חשוב, כן? אומרים שההומור זה דרך מצוינת להעביר מסרים. בבקשה, חן, אם את יכולה להסתכל בסרטון, הסרטון הוא חשוב, בסדר? הנה יש לנו, אוקיי. אז ברשותכם אני אקרין את הסרטון, בבקשה להסתכל ואחר כך אני אסביר משהו בקשר לסרטון, יש פה איזה מוסר השכל. Soon after. לא רואים את הסרטון. The next day. מישהו אמר שאולי לא רואים את הסרטון, האם כן ראיתם?
כן, מעניינים לי כאן שכן. טוב, אז אני מניח שזה איכשהו בסדר, אוקיי? רגע, אני אתקדם פה עוד פעם. כן, אז אוקיי, מה היה לנו בסרטון? מה היה לנו? אז קרה כאן בדיוק מה שדיברתי עליו. החתול והעכבר, הם חשבו שהם מבינים יותר מכולם. הם גם חשבו שאפשר בבורסה לעשות איזשהו רווח מהיר. וגם היה להם ציפיות לא רציונליות, כאילו, אני אמרתי שאפשר להשיג תשואות חיוביות לאורך זמן, אבל לא התכוונתי לרווח מהיר. ודבר נוסף, התיק ניירות ערך של החתול הוא לא היה מפוזר, וזה בדיוק הדבר הכי חשוב, לפזר את התיק. טוב, מקווה שנהניתם מהסרטון, ואנחנו נמשיך עם המצגת. אוקיי. איך להפוך למשקיע חכם במספר שלבים? וכאן אני הולך להסביר כמה דברים חשובים. צעד ראשון, לרכוש ידע בסיסי. פשוט לרכוש ידע בסיסי. וכאן אני אסייג ואגיד שמה שאתה קורא בעיתונות זה בדרך כלל ידע לא שימושי. מהסיבה שכבר אמרתי, שהעיתונות והתקשורת מדווחת על שוק ההון במונחים שהם כמו משחק כדורגל, זה לקוחים ממדור הספורט. גם הדיווח של העיתונות הוא לא סימטרי. לדוגמה, עלייה של 2% בשוק ההון, היא אולי תקבל איזושהי כותרת קטנה בעמודים פנימיים, אבל נפילה במדדים של 2% תקבל כותרות ראשיות. כלומר, יש דיווח יתר על חדשות שליליות. זה משום מה מושך יותר רייטינג. אז קודם כל, דבר ראשון צריך לרכוש ידע בסיסי, וזה קצת קשה. זה לא פשוט. צריך לקרוא, צריך להבין. חלק גדול מהחומר המקצועי בתחום הוא בכלל באנגלית. אוקיי, דבר נוסף, חשוב להבין, יועץ ההשקעות בבנק הוא לא אובייקטיבי. זה קריטי להבין, הוא לא אובייקטיבי. במחקר שנעשה בקנדה, ערוץ CBC הקנדי שלח תחקירנים ל10 יועצי השקעות ב10 בנקים שונים בקנדה. בכל 10 המקרים, היועצים המליצו על מוצרים פיננסיים שהם קשורים עם הבנק. כשהיועץ הפיננסי הוא ממליץ על מוצר שהוא קשור עם הבנק, זה אומר שהבנק מקבל עמלת הפצה. עכשיו, יכול להיות שהמוצר פיננסי הוא טוב, אבל בוודאות הסיבה, המוטיב, המניע של היועץ להמליץ על המוצר הזה, היא בגלל היותו משלם לבנק עמלה. אז חשוב מאוד להבין את זה. עכשיו, סוכני ביטוח הם ידענים גדולים, הם קצת מבינים בתחום, חלקם אפילו מבינים מאוד, אבל סוכני ביטוח הוא קודם כל התפקיד שלו למכור. סוכני ביטוח הם לפעמים יכולים להמליץ על מוצר טוב, אבל הסיבה שהוא ממליץ עליו, שוב, זה העמלה שהוא מקבל. וכאן אני אקריא איזושהי כתבה שפרסמה בעיתון, אוקיי, זה התפרסם לפני לא הרבה זמן, החברות שמנהלות כספים, הנה כתוב ככה, כאן, בדיקת הדוחות של 3 מנהלי גמל ופנסיה בולטים, מלמדת על התשלומים הגבוהים שמלמדים סוכני הביטוח שעובדים עימה. וגם פה, הנה, הדוחות הכספיים שפרסמו לאחרונה, מגלים עד כמה הקשר בין העמלות המשולמות לסוכנים, לבין התזוזה של העמיתים בין הגופים המנהלים והתשואות השוטפות שמציגים אותם גופים. אז קודם כל, רגע, אני אחזור שנייה, כן. אוקיי. אז קודם כל,
הסיבה שסוכן הביטוח הוא ממליץ על מה שהוא ממליץ, זה בגלל שהעמלות שהוא מקבל. היה בשנת 2023 חברת מור ניהול השקעות, היא הגדילה מאוד את העמלות לסוכנים, ובאמת סוכני ביטוח עשו מאמץ גדול להעביר משקיעים, להעביר לקוחות לקרנות ולקופות של מור, והתוצאה הייתה באמת שמצד אחד הנכסים של חברת מור עלו מאוד, ומצד שני העמלות שקיבלו סוכני הביטוח גם כן עלו בהתאם. בקיצור, סוכן הביטוח לא אובייקטיבי. שנייה. אוקיי. טוב, אז רגע, עכשיו, איך אני מוחק את זה? שנייה. אוקיי. עכשיו, רגע, שנייה. סרט אובייקטים, הפסקת יציאות. עכשיו ככה, אז אמרנו ככה, לרכוש ידע בסיסי, יועץ ההשקעות בבנק לא אובייקטיבי, סוכן הביטוח הוא אולי הבחור הכי נחמד שפגשתם, אבל הוא קודם כל מנסה למכור. רגע, שנייה. עוד דבר לגבי סוכני ביטוח, בסדר? אני חייב לציין משהו שקרה לי ממש בעבודה שלי. באנו לביקורת אצל סוכן ביטוח. ישבנו במשרד שלו, אני והקולגה שלי. ואנחנו עושים לו ביקורת. פתאום בזווית העין, זה סיפור מדהים, פתאום בזווית העין, אני קולט שסוכן הביטוח, הוא מנסה למכור לקולגה שלי מוצר פיננסי. כאילו החבר'ה האלה לא מפסיקים למכור. זה מדהים, הם יכולים למכור כרך לאסקימוסים. בסדר, כאילו, אוקיי, טיפוסים מאוד חיוביים, אני אוהב מאוד את הסוכן ביטוח שלי, אבל אני מבין, הוא לא אובייקטיבי. אוקיי, דבר נוסף, כבר אמרתי, העיתונות היומית הרגילה, היא לא נותנת ידע, ולכן אנחנו נתקדם, אחרי שאמרנו שהצד הראשון הוא לרכוש ידע בסיסי, הצד השני הוא להפחית עמלות למינימום. אוקיי. הצד השני הוא להפחית עמלות למינימום, זה קריטי. לכאורה אפשר להגיד, רגע, למה אני מתעכב על זה בכלל? כן, אמרנו תשואה, אמרנו צריך סיכון, אמרנו צריך לפזר את הסיכון, מה עכשיו עמלות, עזוב אותך ארז, אתה קטנוני. אז קודם כל כן, אני קטנוני, אבל צריך להבין שהדברים האלה הם נחקרו. בכל אוניברסיטה גדולה יש חוג למימון. התחום הזה הוא למעשה תחום של מדע. וכאן, בתחום הזה, נבדקו ונחקרו כל ההיבטים. בין היתר, נבדק כמה הנושא של העמלות משפיע על התשואה של התיק, ובכל המקרים, העמלות הן קריטיות לתשואה של התיק. גם עמלה קטנה, גם משהו זניח, גם משהו של עשיריות האחוז, גם הוא משפיע לאורך זמן. למה? והסיבה שתיק ניירות ערך יכול להגיע לתוצאות טובות, רק אם הוא לאורך זמן. כי כמו שראה החתול בסרטון, אי אפשר לעשות רווחים לטווח קצר. תשכחו מזה, אין רווחים לטווח קצר. אז לכן, כיוון שאתה מחזיק את התיק ניירות ערך שלך בדרך כלל לאורך זמן, העמלות הקטנות הן מצטברות, יכולות להגיע לסכומים משמעותיים. עכשיו, לשים לב, יש עמלות נסתרות. יש עמלות נסתרות, כלומר, לפעמים יש עמלות שאתה בכלל לא יודע על קיומן. לדוגמה, יש דבר כזה נקרא דמי שמירה. פתחת תיק ניירות ערך, פתאום בבנק, מדי פעם אתה רואה שמורידים לך איזו עמלה היסטורית כזאת, דמי שמירה. מה זה דמי שמירה? פעם, בעבר הרחוק, לפני עשרות רבות של שנים, ניירות ערך היו פיזיים, לא היו דיגיטליים. ולכן הבנק היה שומר אותם בכספת. זה כמובן כבר לא קורה, אבל העמלה באופן היסטורי נשארה. אוקיי, אז פשוט לשים לב על הדבר הזה, זה לא רק אני אומר, זה כל המומחים אומרים. אוקיי, שימו לב, העמלות, לפי הציור, כן, טוב. אוקיי, כמו שאמרתי, העמלות מקטינות באופן דרמטי את התשואות של תיקי ניירות ערך. אוקיי, איך להקטין עמלות? להקטין עמלות, חשוב. איך עושים את זה? קודם כל, סקר שוק, חיפוש באינטרנט, לא להתבייש לפנות, לא להתבייש לשאול, לא להתבייש להתמקח. דבר נוסף, משא ומתן.
משא ומתן, גם בבנק אפשר לעשות משא ומתן, כלומר, אני אפילו לא צריך להתעכב על זה, אפילו אתם צריכים להבין, זה שוק, אוקיי? שוק ההון זה שוק. ואומנם אנשים פה לא עובדים בבסטה, אבל בעצם זה לא מאוד שונה מבסטה. כי כמו שאתה יכול לפתוח את התיק ניירות ערך שלך בבנק יהב, אתה יכול לפתוח אותו גם בעוד עשרות מקומות אחרים. ולבנקים, לגופי ההשקעה, יש אינטרס שהלקוח יבוא, שהלקוח יישאר. לא להתבייש להתמקח. טוב, נתקדם. אוקיי. צד שלישי של המשקיע הזהיר, זה לפתוח חשבון השקעות לניהול עצמי. אז קודם כל, בכל חשבון בנק אפשר לנהל תיק ניירות ערך, אין שום בעיה, גם בנק יהב, אין שום קושי. כמובן, רק לאחר משא ומתן על עניין העמלות. מהסיבה שלפעמים אתה פותח חשבון ניירות ערך, ואתה חושב שזה יהיה רק לתקופה קצרה. אבל אחרי כמה זמן זה נשאר, ונשאר, ונשאר. והרבה מאוד תיקי ניירות ערך נשארים במשך שנים, שזה טוב, מפני שרק לאורך זמן אפשר להשיג תשואות חיוביות. אבל לאורך שנים העמלות מצטברות. אתה חייב להסביר את עניין העמלות, טרם פתיחת התיק. אז קודם כל אפשר כאמור להשתמש בחשבון הבנק הישן, בכפוף למשא ומתן. דבר נוסף, תמיד אפשר לגשת לפתוח חשבון בנק חדש, בכפוף למשא ומתן. כל בנק שאתה תבוא אליו, תגיד לו, אני רוצה לפתוח תיק ניירות ערך, הוא ישמח, מפני שהבנקים אוהבים לקוחות כאלה. קודם כל זה אומר שזה לקוח עם כסף, זה לא לקוח של חובות. קודם כל זה, ובאמת זה מגדיל את הנפח פעילות של הבנק, זה מגדיל את המאזן של הבנק. הבנק יש לו אינטרס ללכת לקראתך בתנאים. דבר נוסף, יש אפשרות לפתוח תיקי ניירות ערך בחברות השקעות ישראליות, לדוגמה מיטב, IBI, אקסלנס, גם בפסגות. אתה לא חייב שתיק ניירות ערך שלך יהיה בבנק. עכשיו, מה זה בעצם חברת השקעות? זה בעצם כמו בנק, רק בלי צ'קים. הם לא נותנים לך צ'קים, הם לא נותנים לך כרטיס אשראי, אבל זה בעצם אתה יכול להפקיד שם את הכסף שלך, ולנהל שם תיק ניירות ערך. בדרך כלל העמלות הן יותר זולות מאשר בבנק, למרות שמשא ומתן עם בנק, יכול תמיד להוזיל מאוד את העמלות, עד לכדי כך שהן יהיו קרובות מאוד לאלה שהן עמלות לא בנקאיות. דבר נוסף, יש חברות השקעות שהן לא ישראליות. לדוגמה, יש חברה אמריקאית גדולה, אינטראקטיב ברוקרס, אין להם פעילות רשמית בארץ, אבל יש להם נציגות במשרד בחולון, שהוא מהווה נציגות. אם אתה חושב שאתה רוצה דווקא לנהל את התיק ניירות ערך שלך בצורה יותר רצינית, אין שום בעיה, חברות השקעות לא חייב להיות אינטראקטיב ברוקר, זה יכול להיות, יש מגוון חברות אמריקאיות, כולן מקבלות לקוחות ישראלים, אין שום בעיה בכלל. זה כבר לא כמו פעם שהיית צריך לבקש, לא, להפך, לקוח ישראלי הוא לקוח מועדף. אנשים קצת לא מבינים את זה, אבל לקוח ישראלי בחברה אמריקאית, זה לקוח מאוד מבוקש, מאוד ישמחו לקראתו. עכשיו, מה הבעיה כשאתה פותח את תיק ניירות ערך שלך בחברה שהיא זרה, שזה חוקי, זה מותר, אין שום בעיה. הבעיה היא שאתה כפוף לחוק האמריקאי, ובחוק האמריקאי יש, שימו לב, לא רוצה להלחיץ, יש מס ירושה. כלומר, מעל $60,000 יש מס ירושה, אמנם הוא לא מס דרקוני, אולי זה רק 10%, אני לא בקיא במספרים, אבל שימו לב לעניין הזה. יחד עם זאת, עד 120, לא צופה שתהיה שום בעיה. דבר נוסף הוא שכשאתה פותח חשבון בהשקעות בחברה שהיא לא ישראלית, אז הם לא מנקים מס במקור, וגם הם לא מכינים לך את הדיווחים השנתיים שאתה צריך להגיש בדוח למס הכנסה, זה משהו שאתה צריך לעשות בעצמך. טוב, נתקדם. אוקיי. צד רביעי, להחליט מה גודל התיק. מאוד חשוב להבין מה גודל התיק, לדוגמה, כמה אני יכול לשים בצד, מה שנקרא. עכשיו, כמובן, כל אחד לפי מה שהוא צריך,
אם למשל נולד לי בן, ואני יודע שבעוד 13 שנה פחות חודשיים יהיה בר מצווה, ואני כבר עכשיו רוצה לחסוך, מצוין, אז זה מצוין, חשוב להבין גם את האופק של ההשקעה. אם צד רביעי הוא להחליט מה גודל התיק, מה גודל הכספים הפנויים שלי, אז הצד החמישי הוא להחליט מהו אופק ההשקעה. יכול להיות, נגיד, מקובל לחשוב שאופק השקעה קצר זה שנה, שנתיים, ואז שוב אנשים יכולים להגיד לי, מה, אבל אמרת צריך אופק ארוך. אוקיי, אז יש כלים פיננסיים שהם פחות תנודתיים, ואנחנו נשבץ אותם בתיק שהוא לאופק השקעה קצר. אופק השקעה ארוך הוא בדרך כלל מדברים על 10 שנים, כשהאופק השקעה הוא ארוך, אז אנחנו נעדיף כלים פיננסיים שהם יותר תנודתיים. למה הם יותר תנודתיים? כי הם יותר מסוכנים. אבל במשך 10 שנים, אז תהיה להם האפשרות, מה שנקרא לחזור, במקרה של נפילה פתאומית. ויש כמובן את כל מה שבאמצע, שאנחנו קוראים לו הטווח הבינוני, אבל בדרך כלל תיקי ניירות ערך, האופק שלהם הוא ארוך. ומהניסיון שלי, אנשים שמשקיעים בתיקי ניירות ערך, בדרך כלל זה יושב שנים ארוכות. צד שלישי, חשוב מאוד, להחליט מה סיבולת הסיכון. זה מושג קריטי, בבקשה תזכרו אותו. מהו אופק הסיכון? מה סיבולת הסיכון? עכשיו, איך מגדירים סיבולת סיכון? זה מאוד מאוד חשוב. אני אשתה קצת מים, כי הדורות מתלבש לי, ואני מיד אסביר מה זה סיבולת הסיכון. בשלב הזה חשוב להבין שזה משהו מאוד מאוד חשוב. סיבולת הסיכון היא... אולי אני אתן דוגמה. ברוכים הבאים לרוני, חיכינו לרוני, הנה רוני הגיע. טוב, אנחנו עכשיו צעד שישי להחליט מהי סיבולת הסיכון. ההגדרה, סיבולת הסיכון זו הרמה של התנודתיות שהמשקיע יוכל לעמוד בה מבלי לחוש מצוקה רגשית חמורה. חשוב להבין שאין שני משקיעים שהם דומים, אין שני תיקי ניירות ערך שהם דומים. לכל משקיע יש את המאפיינים האינדיבידואליים שלו, כל משקיע יש צורך להתאים לו תיק ניירות ערך שלו. עכשיו אני אסביר. זה קצת, כשאתה מאמץ משקיע בתיק ניירות ערך, זה קצת כמו לאמץ בעל חיים. אם יש איזושהי אישה קשישה, שרק רוצה כלב קטן שיקל לה על הבדידות, אתה לא תיתן לה לאמץ דוברמן. אתה תיתן לה לאמץ פודל. ואם יש איזה בחור אתלטי, שכל מה שהוא אוהב זה רק לרוץ ולעשות ספורט, אתה תיתן לו דוברמן. חשוב מאוד להתאים את התיק לבן אדם. עוד דוגמה, חמותי, תיבדל לחיים ארוכים, אם נגיד יהיה לה תיק ניירות ערך, ותיק ניירות ערך תהיה איזושהי תנודה בתיק, והוא יאבד מערכו כ-200 שקלים. במקרה הזה היא מיד מתקשרת למשטרה. זה נקרא סיבולת סיכון מאוד מאוד נמוכה. ומצד שני, יש לי חבר במשרד שהוא רק מחפש הימורים. אז מן הסתם, סיבולת סיכון שלו היא גבוהה, אפילו אולי גבוהה מדי. כי שוק ההון זה לא מקום להימורים. יופי, ברוכים הבאים למשתתפים החדשים. תודה שהצטרפתם, זה בסדר, אני לא כועס על האיחור, הכל טוב. מי שישאר עד הסוף יקבל ממני טיפ ששווה הרבה כסף. אוקיי. טוב, אז סיבולת הסיכון. עכשיו נתקדם עם המצגת, ונסביר. כך למעשה עובדים יועצי ההשקעות. יועצי ההשקעות קובעים קודם כל מהי סיבולת הסיכון, וב' קובעים מהו אופק ההשקעה.
וביחד זה מהווה את פרופיל הסיכון. השקף הזה נלקח ממצגת ליועצי השקעות של אחד הבנקים. ככה הם עובדים. כלומר, כשאתה בא לקבל ייעוץ השקעות, יש איזשהו שאלון שאתה צריך למלא, על מנת שהיועץ יוכל להבין מהי סיבת הסיכון שלך ומהו אופק ההשקעה. ובהתאמה עוד כמה פרמטרים, וכך נקבע פרופיל הסיכון. לאחר שקבענו את פרופיל הסיכון, נותר לנו למעשה לבנות את התיק, לקבוע איזה תמהיל של מוצרים פיננסיים אנחנו נשקיע בהם. שוב, בניית התיק היא בדרך כלל מלאכה שצריך לעשות בזהירות, לשים לב לעניין העמלות, להדגיש שוב את נושא הפיזור, התיק חייב להיות מפוזר. עכשיו, בדרך כלל כשאתה קונה מוצר פיננסי שהוא קרן או תעודת סל, בדרך כלל הוא בפני עצמו מפוזר, אבל גם את התעודות עצמן צריך לפזר. טוב, אבל לא נקדים את המאוחר. יש צורך להבין שיש מוצרים פיננסיים שהם פחות תנודתיים, פחות מסוכנים, ומוצרים פיננסיים שהם יותר תנודתיים, יותר מסוכנים. לדוגמה, מוצר פיננסי הכי פשוט, איגרת חוב של מדינת ישראל, או יכול להיות מדינה אחרת, אוקיי? לדוגמה, נהוג לחשוב בשוק ההון, שאיגרת חוב של ארצות הברית, ממשלתיות של ארצות הברית, נהוג לחשוב שהם המוצר הפיננסי הפתוח ביותר הקיים. איגרת חוב של מדינת ישראל, גם כן מוצר פיננסי בטוח למדי. זה, איך אומרים, סיכון מינימלי. יחד עם זאת, אפשר לעלות דרגה, איגרות חוב של חברות, מה שקוראים איגרות חוב קונצרניות, נחשבות לנכס פיננסי שהוא קצת יותר מסוכן. שוב, בהנחה של פיזור, כן? כי אם הכל בהנחה של פיזור, ואני אדגיש את זה שוב ושוב. עכשיו, איגרות חוב קונצרניות זה מדרגה אחת למעלה בסולם הסיכון. כמובן שהתשואה שגלומה באיגרות חוב של חברות, היא תהיה יותר גבוהה מזו שגלומה באיגרות החוב של מדינות. נעלה דרגה נוספת, מדרגה נוספת ברמת הסיכון, מניות סולידיות. מניות סולידיות לא חסר, יש מניות סולידיות, בזק לדוגמה, מניה סולידית, סתם, שוב, בהנחה של פיזור, ויש כמובן את המניות היותר קטנות, המניות הפחות סולידיות, אוקיי? המניות הפחות סולידיות. מדרגות שונות של סיכון. עכשיו, וכאן אנחנו נעבור לשקף הבא. שאלה מאוד חשובה, איך לבחור מניות ואיגרות חוב לתיק ההשקעות? איך לבחור מניות ואיגרות חוב לתיק ההשקעות? כן, מה את אומרת? תני לי איזה פידבק, תפתחי את המיקרופון. איך לבחור מניות ואיגרות חוב לתיק ההשקעות? לחלק את זה לקונצרניות, חלק קונצרניות, חלק סולידיות, כאילו ממש לעשות ערבוב כזה. תלוי כמה אתה שונא סיכון, אם אתה שונא סיכון אז יותר אג"ח מדינה וקונצרניות, ואם אתה יותר אוהב אז שאחוז ניכר יהיה מהמניות הפחות סולידיות לתורך העניין. אוקיי, אז קודם כל תודה על הפידבק, אני מעריך את זה מאוד. אז אוקיי, אני חושב שיש לי תשובה שהיא כבר מוכנה, ואני מיד מראה אותה. לא צריך לבחור. לא צריך לבחור. עכשיו, למה לא צריך לבחור? מהסיבה, שנייה, המשקיע החכם הוא רוכש קרנות שמחזיקות סלים של ניירות ערך. אוקיי? עכשיו, אני אסביר את זה. אז כבר אמרתי שתחום של מימון, שלום לרוני, שהגיע קצת באיחור, שמחים שאתה פה. אוקיי, אז המשקיע החכם הוא רוכש קרנות שמחזיקות סלים של ניירות ערך. עכשיו,
כבר אמרתי שהנושא הזה של מימון, פייננס באנגלית, הוא נושא שהוא נחקר באקדמיה, ובכל אוניברסיטה גדולה יש מחלקה שעוסקת בפייננס. במחקרים השונים נמצא שאף אחד, אבל אף אחד, לא יכול לדעת איזה מניה תעלה ואיזה מניה תרד, אף אחד לא יכול לדעת. כלומר, מאז ימי בית שני, אין יותר נבואה. עכשיו, זה קצת קשה לתפוס, מהסיבה שהאינטרנט מלא באנשים שטוענים שהם כן יודעים. וגם בגלל שהנטייה הטבעית של בני אדם היא לחשוב שיש איזושהי חוקיות, שיש איזושהי דרך, שיש איזשהו כלל, אז זהו, זה נבדק ונחקר שוב. אף אחד לא יכול לדעת איזה מניה תעלה. אני קצת, יש אנשים שחולקים על זה, אוקיי? זה לא, אבל אני מצטט מהרבה מאוד מחקרים, תחום שלמדתי אותו הרבה זמן, אף אחד לא יודע מה יעלה ומה ירד. עכשיו, עוד משהו שאני אדגיש, רוב המניות בכלל לא עולות, אוקיי? זה קשה לתפוס. כי אנשים אומרים לי, מה, משקיעים במניות, מרוויחים? לא, רוב המניות בכלל לא עולות. ודבר נוסף, זה שחלק גדול מהתשואה של שוק ההון, הוא נובע ממספר מצומצם מאוד של מניות. לדוגמה, הקפיצה הגדולה במדד S&P 500, המדד המוביל בארצות הברית, הקפיצה הגדולה במדד היא נבעה ממספר מאוד מאוד מצומצם של מניות. ואף אחד לא יכול לדעת מה הסקטור שיעלה, מה המניה שתעלה, כולם חכמים בדיעבד. עכשיו, למה זה חשוב להבין? מפני שגם אצלי במקום העבודה יש אנשים שהם לוקחים כל מיני קורסים שמטרתם ללמד את המשתתף באותו קורס איך לזהות מניות מצליחות, איך לעשות אסטרטגיה מנצחת, וזה לא נעים לי להגיד, זה לא נכון. יש לי חבר קרוב, הוא פרופסור למימון, הוא אומר לי, תשמע, ארז, עובדים על אנשים, מספרים לאנשים שאפשר להרוויח, שאפשר לעשות רווח קל, שיש תבניות, אין תבניות, זה כבר בתחילת שנות ה-70, פרופסור ישראלי בשם בורטון מלכיאל, שוב, גאווה ישראלית, כתב ספר שנקרא Random Walk Down Wall Street, ובו הוא קבע והסביר שהשינויים במחירים של מניות בבורסה הם אקראיים. כלומר, אם אתה מסתכל על ההתפתחות לאורך יום, יומיים, שלושה, השינויים הם אקראיים. עכשיו, כבר, רגע, חן, רצית להגיד משהו? רציתי לשאול בקשר למה שאתה אומר, הרי בסופו של דבר יש גם מציאות, נגיד כמו לצורך העניין המצב שלנו עכשיו בישראל עם המלחמה, אז זה לא משהו שכן כאילו צריך לשקלל או דברים כאלה? כי בסופו של דבר גם לזה יש השפעה בסוף על הזירה הכלכלית. אוקיי, אז קודם כל תודה על השאלה. מה שקורה זה ככה, אני באחד השקפים הראשונים אני הסברתי שהבורסה היא מערכת שהופכת מידע למחיר. אם יש אינפורמציה מסוימת, לדוגמה פרצה מלחמה, תוך עשירית השנייה, אלפית השנייה, המידע הזה מגולם כבר במחיר. כלומר, אני אוהב לתת דוגמה שמישהו פנה אליי לפני כמה זמן ואמר לי, שמע, הבנקים בישראל הם חזקים מאוד, אני אשקיע במניות של בנקים. אמרתי לו, נכון, אבל המחיר כבר מגלם את האינפורמציה הזאת. כלומר, יפה מאוד, האינפורמציה נכונה, אבל המחיר כבר עלה בגלל האינפורמציה החיובית. אז כאילו אתה לא תעשה רווח, מפני שאתה כבר קונה את זה במחיר גבוה שמשקף את הידיעה הזאת. ונגיד במקרה של מלחמה, אז המחיר הוא כבר כולל את העובדה שיש מלחמה. אז, טוב, אז
אוקיי, עכשיו, בעניין הזה של תבניות אני חייב להסביר, כבר משחר ההיסטוריה היו כל מיני מנחשי עתידות. כבר לפני 10,000 שנה היו אנשים שטענו שהם יודעים לקרוא את העתיד. היו כאלה שקראו את העתיד לפי העננים, והיו עוד כל מיני שיטות. זה לא עובד, זה לא עובד, מחקרים הראו את זה שוב ושוב, זה לא עובד. אוקיי, נמשיך עם המצגת, ונזכיר, מי שישאר איתי עד הסוף יקבל טיפ ששווה הרבה כסף. אוקיי. טוב. סוגי קרנות. סוגי קרנות. אז קודם כל בשוק יש שני סוגי קרנות עיקריים, קרנות אקטיביות וקרנות פסיביות. הקרן האקטיבית, כמו שהשם שלה, היא עושה ניהול אקטיבי של ניירות ערך, היא מנסה לחזות איזה נייר ערך יהיה יותר בעל, תהיה לו עליית ערך, ובהתאם לקנות או למכור. ויש מנגד את הקרנות הפסיביות, המשקיעים הפסיביים, שהם פשוט קונים את הסלים של המניה. בדרך כלל מדובר בסל שהוא האינדקס. לדוגמה, מדד תל אביב 125, כולל, כמו שהשם שלו, 125 מניות מובילות בבורסה בתל אביב. מדד S&P, כולל את ה-500 המובילות בארצות הברית. אז אם אתה קונה את קרן שהשם שלה הוא כמו השם של המדד, אז אתה בעצם קונה את המדד, הם מחזיקים, במקרה של תל אביב, ב-125 המניות של תל אביב 125, או במקרה האמריקאי, ב-500 המניות שמרכיבות עם מדד S&P. עכשיו, בגלל מה שאמרתי קודם, שלמעשה אף אחד לא יודע איזה מניה מתוך ה-S&P 500 היא זו שתעלה, אז מה נשאר לך? נשאר לך רק להחזיק את המדד, להחזיק את השוק. אז קודם כל זה מפוזר לעלה, שזה כבר טוב, כי אמרנו שפיזור זה חשוב, וגם אמרנו שפיזור זה חינם. ודבר שני, בגלל שאף אחד לא יודע איזה מבין המניה שכלולה ב-S&P 500 היא זו שתעלה, אז לא נותר לך להחזיק את כולם. ואז מה אתה מקבל? בסופו של דבר, כעבור שנה, שנתיים, שלוש, מה אתה מקבל? אתה מקבל את תשואת השוק. עכשיו, תשואת השוק היא בדרך כלל יכולה, אפשר לצפות לאורך זמן ארוך, אפשר לצפות לתשואה חיובית, מהסיבה הרי מה זה המניה? המניה היא חלק ברווחים של החברה, אוקיי? וכל החברות, כל 500 החברות ב-S&P 500, מה הן רוצות? להרוויח. והמניות שלהן משקפות איזשהו נתח מהרווחים האלה. אז בסופו של דבר, רווח יהיה. אתה לא יודע מי תרוויח יותר, מי תרוויח פחות, ולכן הקרנות הפסיביות, וזה כבר אולי אני מקדים את השקף הבא, אוקיי, שנייה רגע. אולי הייתי צריך להסביר בשקף הבא שיש קרן נאמנות ויש תעודות סל שכירות. כלומר, חוץ מהחלוקה הזאת בין פסיבי לאקטיבי, יש את החלוקה בין קרן נאמנות לבין תעודות סל. ההבדל הוא יחסית טכני, ובדרך כלל המשקיע עשוי להיות אדיש להבדל הזה. תעודת סל היא נייר ערך שהוא שכיר לאורך היום, כלומר, אתה יכול לקנות אותו בבוקר ולמכור אותו בערב. הקרן נאמנות היא למעשה נסחרת פעם אחת ביום, ואתה קונה או מוכר אותה פעם אחת ביום. במקרה של בורסה בתל אביב, אתה מזרים את הקנייה מחירה, וזה מתבצע בשעה 4:00. אוקיי, עכשיו, אם אני מתקדם טיפה עם המצגת שלי, אוקיי, אז קודם כל יש את ההבדלים בעלויות, אוקיי? יש את ההבדלים בעלויות. קרנות אקטיביות, באופן טבעי, דמי הניהול שלהם הם גבוהים. אוקיי. אוקיי? שלום לאיתי שהצטרף עכשיו, וזה בסדר, אני לא כועס על האיחור, אנחנו בדיוק בדברים מאוד מאוד מעניינים. אז קודם כל ככה, הבדלים בעלויות. קרנות אקטיביות דמי ניהול גבוהים, למה? מפני שהקרן האקטיבית היא מנסה באופן אקטיבי להעריך איזה מניות תעלנה, איזה ניירות ערך הם בעלי פוטנציאל רווח גבוה יותר, ולכן הן מעסיקות אנליסטים וצוותים אחרים, וזה כמובן יקר. בשעה שנגיד קרנות אקטיביות,
בקרנות פסיביות, דמי הניהול שלהם הם נמוכים מאוד, כל כך נמוכים שזה מגוחך. למה? למה? שהן לא מעסיקות אנליסטים, הן לא מעסיקות צוות. בקרן פסיבית בדרך כלל יש רק צוות מאוד מצומצם, בדרך כלל זה סטודנטים, שכל מה שהם עושים זה עושים קניות קטנות ומכירות קטנות בהתאם לגיוסים, והם פשוט עוקבים אחרי מדד, כלומר הם לא מקבלים החלטות, הם רק צריכים לעקוב אחרי המדד. אז יש לפעמים קרנות פסיביות שדמי הניהול שלהם הם למעשה כמעט אפס. יש קרן גדולה מאוד שעוקבת אחרי מדד S&P 500, והדמי ניהול שלה, אני חושב שזה ונגארד, הדמי ניהול שלה זה בסביבות 400%, כאילו זה למעשה איזה אפס, אוקיי? אבל לא ככה מקרה בקרנות האקטיביות. עכשיו, באופן טבעי, כשאתה מגיע לקבל ייעוץ בבנקים, בדרך כלל הם מנסים לשווק לך את הקרנות האקטיביות, מפני שקרן שהיא מופצת באמצעות היועצים של הבנקים, היא צריכה לשלם דמי הפצה, וקרן פסיבית למעשה לא יכולה לשלם את זה, מהסיבה שהדמי ניהול שלה הם מאוד מאוד נמוכים. ושוב, אני תמיד חוזר לנושא של העמלות, העמלות מאוד משפיעות על התשואה, תמיד לבדוק, תמיד להשוות. טוב, אוקיי, אז מה עדיף, קרן אקטיבית או קרן פסיבית? אז שוב, אני קצת הקדמתי את השקף הזה והסברתי שלמעשה בשוק ההון אף אחד לא יכול לדעת איזה מניה תעלה, איזה מניה תרד, למרות שיש מיליוני אנשים שטוענים שכן הם יכולים, שכן מישהו יכול, מחקרים הראו שלא. אז מה עדיף, קרן אקטיבית או קרן פסיבית? טוב, כיוון שמדובר בתחום שנחקר מכל הכיוונים האפשריים, אז הנושא הזה נחקר, ונמצא שההבדלים בביצועים בין קרנות אקטיביות לקרנות פסיביות, הם שבניכוי העמלות, הקרנות הפסיביות הן נותנות למשקיעים תשואות גבוהות יותר. זה קצת מנוגד לאינטואיציה. וזה האמת, זה סוג של שוק, אוקיי? כאילו, הקרנות האקטיביות, שזה, בעצם זה חלק גדול מאוד מהשוק, אוקיי? זה לפחות חצי מהשוק, זה קרנות אקטיביות, שמנסות בשיטה שנקראת פיקינג, בחירה, לאתר מי תהיה המניה המובילה. הקרנות האקטיביות הן נותנות למשקיעים תשואות שהן פחותות מהקרנות הפסיביות. למה? בגלל מה שהסברתי, שאף אחד לא יכול לדעת מי יעלה ומי ירד. ואם הם קצת, לפעמים נגיד אם הקרן האקטיבית מצליחה לייצר איזשהו, לא יודע, תשואה עודפת, מעל השוק, מעל המדע. זה נדיר, אבל נגיד היא הצליחה לייצר. עדיין העמלות הן כאלה שגורמות לתשואה של המשקיע הקטן להיות פחותה בהשוואה, נגיד, לקרן הפסיבית. עכשיו שוב, גם בקרנות פסיביות המשקיע צריך לקבל החלטה בנוסח איזה קרן פסיבית לשלב בתיק ניירות הערך שלו. כי אולי הוא רוצה קרן פסיבית שעוקבת אחרי השוק האמריקאי, אולי הוא רוצה קרן פסיבית שעוקבת אחרי השוק הישראלי, ואולי, כמו שאני טוען הכי טוב, גם וגם. אז גם כאן יש סוג מסוים של החלטה לקבל, אבל חד משמעית, הקרנות הפסיביות נותנות למשקיעים תשואות גבוהות יותר, ואז בשלב הזה מישהו אמר לי, תביא שקף, אנחנו רוצים גרף. אז קצת קשה היה לי למצוא גרף, בכל זאת מצאתי, הנה, זה הגרף. הגרף הזה, רגע, אני אנסה לסמן את זה, אוקיי. אם אנחנו נסתכל כאן, בקבוצה הזאת, שנגיד כאן, קרנות שמתמחות בשוק האמריקאי. מסתבר שבשוק האמריקאי, כאשר אתה מסתכל ל10 שנים, 10 שנים, 96% מהקרנות
האקטיביות נותנות פחות מאשר המדד. 96% מהקרנות האקטיביות נותנות פחות מאשר המדד S&P 500. שזה עדיין אומר שיש 4% שהצליחו לתת יותר, אבל איך אתה יכול לדעת מי תהיינה אותן 4%? חשוב להבין שבבנקים, במערך הייעוץ של הבנקים, כאשר הם באים להמליץ על איזושהי קרן אקטיבית, כן, שנייה. אוקיי, מישהו שואל אותי מתי הם מסיימים, אז אנחנו נסיים ב2 דקות לפני 12. מקווה שזה עונה על השאלה. כן. אז, אוקיי. אוקיי, בכיף. אז כשאתה בא למערך הייעוץ של הבנקים, ואתה אומר, אני רוצה להשקיע במניות, אני רוצה להיות מפוזר, הסבירו לי שצריך להיות מפוזר. אז יגידו לך, אין בעיה, בקרן שאנחנו נמליץ לך, יש פיזור נאה. ואגב, אפשר להיכנס לדוחות של כל קרן ולראות בדיוק במה היא משקיעה. זה לא סוד, להפך, הכל גלוי. ויגידו לך, אין בעיה, יש לנו קרן אקטיבית, היא מפוזרת, אל תדאג, תראה את התשואות היפות מהשנה שעברה. וזה איכשהו תמיד קונה את האנשים. עכשיו, מסתבר שיש בזה הרבה פוילשטיק. למה? מהסיבה שגופים שמנהלים קרנות, הם עושים דבר כזה. הם פותחים הרבה מאוד קרנות, ואז באופן של מזל, פשוט מזל, אחת מאותם 10 קרנות, היא מצליחה לעשות תשואה יפה. למה? מזל, פשוט מזל. פתחו 10, 9 היו ככה, אחת שיחקה אותה. ושימו לב, זה לא 10 שנים, זה רק שנה, אז בשנה אחת יכולים לקרות דברים כאלה. אז הם סוגרים את כל 9 הקרנות האחרות, ומתחילים לשווק את אותה קרן עשירית, ואז מגדילים את עמלת ההפצה, והיועצים בבנק ממליצים על זה, אבל הם לא מסבירים למשקיע הנבוך, הם לא מסבירים לו שבסך הכל מדובר בקרן שכשהיא עשתה את התשואה הגבוהה, היו בה מעט מאוד כספים, והם לא מסבירים לו שהיו עוד 9 קרנות אחרות על ידי אותו גוף בדיוק שהם נסגרו. אז זה פשוט עניין של מרקטינג, של שיווק, ובתחום הזה פועלים אנשים שהם יכולים למכור קרח לאסקימוסים. אז תיזהרו. אוקיי, עכשיו, הפסקת הציור. אוקיי, עכשיו אני... רגע, שנייה. אוקיי, עכשיו מתקרבים לסוף. עכשיו אני צריך, למחוק את הפסקת הציור. ויש לי איזשהו סרטון שהבאתי, אני מקווה שאני אצליח, אני אולי למחוק את זה, מחיקת הכל. אוקיי, כן. אוקיי, יש לי סרטון, אני מקווה שתצליחו לשמוע את הסרטון, אנחנו מתקרבים לסוף, הסרטון יש בו, כי מצד אחד אני מסביר ששוק ההון זה מקום שאפשר לקבל תשואה לאורך זמן, בניהול זהיר, בפיזור. מצד שני, העולם מלא בשרלטנים, אז אל תשכחו להפעיל הרבה מאוד שיקול דעת, אין תחליף לשיקול דעת. אוקיי, נתקדם לסרטון. You mailed in my company a postcard a few weeks back requesting information on penny stocks that had huge upside potential with very little downside risk. Does that ring a bell? Okay, great. Well, reason for the call today, John, is something just came across my desk, John. It is perhaps the best thing I've seen in the last 6 months. If you have 60 seconds, I'd like to share the idea with you. You got a minute? Name of the company, Aerotine International. It is a cutting-edge, high-tech firm out of the Midwest awaiting imminent patent approval on a next generation of radar detectors that have both huge military and civilian applications. Now, right now, John, the stock trades over the counter at 10 cents a share. And by the way, John, our analysts indicate it could go a heck of a lot higher than that. Your profit
on a mere $6,000 investment would be upwards of $60,000. Jesus, that's my mortgage, man. Exactly, you could pay off your mortgage. This stock will pay off my house. John, one thing I can promise you, even in this market, is that I never ask my clients to judge me on my winners. I ask them to judge me on my losers because I have so few. And in the case of Aerotime, based on every technical factor out there, John, we are looking at a grand slam home run. Okay, let's do it. I'll do $4,000. 4,000, that'd be 40,000 shares, John. Let me lock in that trade right now and get back to you with my secretary with an exact confirmation. Sound good, John? Great. Hey, John, thank you for your vote of confidence, and welcome to the Investors Center. Yeah, thanks a lot, man. Thanks. Bye-bye. How'd you fucking do that? אז אני מקווה שהסרטון הצלחתם לראות אותו. אני פשוט חשוב להבין, יש הרבה שרלטנים בתחום. אוקיי? מצד אחד התחום יש לו הרבה מאוד רגולציה, ומצד שני יש הרבה מאוד שרלטנים בתחום, יש הרבה אנשים שמתיימרים לחזות את העתיד. עכשיו, אני הבטחתי טיפ לסיום, והנה הטיפ. כמו שאמרתי, הנושא הזה של פייננס הוא נחקר, הוא נבדק מכל הכיוונים האפשריים. זה כבר לא שכונה, זה לא שכונה. עכשיו, אחד הנושאים שנבדקו במחקרים אקדמיים הוא, כיצד משפיע מספר הפעולות שאתה עושה בתיק ניירות ערך שלך, כיצד הוא משפיע על התשואה הסופית שלך. כלומר, האם מישהו כל יום קונה ומוכר, בהשוואה למישהו שהוא פעם בשנה קונה, מוכר, האם אותו אחד שהוא קונה ומוכר תיקים קרובות, האם התשואה של תיק ניירות ערך שלו תהיה גבוהה יותר? אז ובכן, במחקרים נמצא חד משמעית, ככל שאתה יותר עושה פעולות, ככל שאתה יותר קונה ומוכר, ככה התשואה שלך תהיה נמוכה יותר. הניהול הזהיר הוא כזה, שאתה בונה את התיק ניירות ערך שלך, ולמעשה לא נוגע בו לעתים קרובות. כלומר, למעשה זה סוג של שגר ושכח, מדי פעם אתה עושה תיקונים קלים, אולי משנה משהו, אבל חד משמעית, ככל שאתה יותר קונה ויותר מוכר, ככל שאתה יותר מתעסק עם זה, התשואה שלך תהיה נמוכה יותר. זכרו את זה. וזה מגיע לקיצוניות במקרים של אנשים שמתיימרים להרוויח ממה שקרוי מסחר תוך יומי, מחקרים מצאו שזה תמיד מסתיים בבכי. זהו, עכשיו עצה כללית לסיום, פשוט תפעילו שיקול דעת, ואל תשכחו לפזר. אם יש למישהו שאלה, אני כמובן אשאר ואענה על שאלות. זהו, מקווה שהיה לכם מוצלח. תודה רבה. תודה לכל מי שהיה איתי, אני גם בא להרצאות פרונטליות, אפשר להזמין אותי, אני בא לתחנות מע"מ, מס הכנסה, ככה מגיע מדי פעם, לא בתדירות גבוהה מדי, אבל מדי פעם אני בא ותמיד אנשים נהנים. אז אם יש איזושהי שאלה, אני אשמח לענות, ונעמתם לי מאוד, הייתם קהל נהדר. תודה רבה. בכיף. בכיף, בבקשה, תודה. ארז, מה אתה עושה בקרן כספית? קרן כספית היא, כן, רק תשתיק רגע את המיקרופון שאני אענה לך, כן? כן, יופי, תודה. קרן כספית היא קודם כל מוצר מצוין, שהוא תחליף מוצלח וטוב לפיקדון בנקאי. הרבה אנשים פשוט שמים כסף שיש להם לכמה זמן, שמים אותו בפיקדון בבנק יהב, בנק דיסקונט, לא חשוב השם של הבנק, ומקבלים פרוטות. הקרן הכספית היא מוצר שקודם כל יש לו יתרון שאתה רוכש וקונה אותו ללא עמלות, שזה מדהים, זה מדהים. זה סוג של התערבות של הרגולציה
רצו לתת איזושהי אלטרנטיבה לפקדונות בנקאיים שהם משלמים פרוטות, אז קודם כל אתה קונה ומוכר את זה ללא עמלות. איך קונים את זה? אתה פשוט נכנס לאתר של הבנק, נכנס ללשונית ניירות ערך או שוק ההון, כל אחד לפי איך שהוא מסדר את זה, ושם אתה רושם את המספר של הקרן כספית. תזכרו, לכל מוצר פיננסי, קרן כספית, או לא חשוב מה, יש מספר, כמו מספר של אוטו. אז פשוט, אתה מבעוד מועד בוחר מהו אותה הקרן, כי יש בערך 30 קרנות כספיות, אתה בוחר את זו שהכי נראית לך, ואתה רושם את המספר שלה, מיד זה קופץ לך, ואז אתה עושה קנייה, אתה צריך לעשות את זה לפני השעה 4, כי זה קרן, היא נסחרת רק פעם אחת ביום, אז ההוראות מתקבלות לפני השעה 4, וב-4 הן לא מבוצעות. עכשיו, מה עושה הקרן הכספית? היא פשוט משקיעה באגרות חוב של קצרות טווח. זה אומר עד 3 חודשים, ובפקדונות נוספים שהם עד 3 חודשים. עכשיו, זה דבר מאוד מהותי, מפני שסיכון של אגרות חוב, הרבה פעמים הוא נובע לא מכך שהחברה היא מסוכנת או לא מסוכנת, אלא משינויים בשערי הריביות. וכאשר האיגרת או הפיקדון הוא רק למקסימום 3 חודשים, אז למעשה אין שום סיכון. אין שום סיכון, מפני שמה כבר יכול להשתנות ב3 חודשים? ואם נגיד ישתנה הריבית במשק, אז זה לא ישפיע דרמטית, כי זה בסך הכל פיקדון קצרצר. זה ממש, קרן כספית זה דבר ממש טוב. שאלו אותי פעם, תגיד, האם לקרן כספית יש איזשהו סיכון? פרקטית אין לה סיכון, קודם כל מפני שזה פיקדונות קצרים מאוד, וב' בגלל שזה מאוד מפוזר, למעשה זה ללא סיכון, ומי שיש לו, לא יודע, 17,000 שקל בחשבון, רוצה לקבל קצת ריבית, על הכיפה, קרן כספית זה... היתרון הוא שזה נזיל כאילו? זה נזיל כל יום, כלומר אם אתה היום נגיד בשעה 2:30 נכנס לאתר האינטרנט, עושה מחירה, המחירה תתבצע בשעה 4, בשעה 5 זה כבר בחשבון, או מקסימום במקרה הכי גרוע, מחר בבוקר אתה רואה את זה בחשבון. קרן כספית זה מוצר מצוין, יש לו עוד יתרון שלא הרבה אנשים יודעים, בשביל לעודד את הנושא הזה שאנשים יוכלו לקבל קצת תשואה קטנטנה, תחליף לפקדונות העלובים של הבנקים, אז למעשה הקרן כספית היא פטורה ממס עד גובה האינפלציה. בשעה שהפיקדון הבנקאי הוא משלם, המס על הריביות, על הריביות שתתקבלנה, הן 15% קבוע. ריבית נומינלית זה נקרא. קרן כספית מוצר מצוין, מי שיש לו, לא יודע, 31,000 שקל בחשבון, והוא בסך הכל רוצה לטוס לחו"ל בעוד כמה חודשים, אז הוא כאילו, זה חיסכון קצר כזה, קרן כספית זה מצוין, שים לב, יש 30 קרנות כספיות, תבחר את זו טיפ של מקצוענים, פשוט תלך על זאת שמשלמת, שגובה את העמלה הכי נמוכה. זהו, אני תמיד מסתכל על העמלות, באמת, כאילו, וזה לא בגלל שאני קטנוני, אלא מפני שלאורך זמן זה משפיע. הרבה פעמים אני חושב, אני אשים את הכסף רק לחודש, חודשיים, אבל אחרי שנתיים הכסף עדיין שם. אז העמלות הצטברו. וחוץ מזה, העמלות, הרי כל השוק עובד על עמלות, נכון? הרי למה הקרן בכלל מישהו מנהל אותה? יש עמלות. העמלות הן... אבל אמרת בהתחלה שאין עמלה על קרן כספית, סליחה. לא, ברכישה ובמחירה של הקרן... זה דמי ניהול. דמי ניהול. לא, דמי ניהול זה עמלה פנימית. זה עמלה בקרן כספית זה דמי ניהול. כן, כן, כן. אבל אין עמלת קנייה קרן כספית ואין עמלת מחירת קרן כספית, אוקיי? זה עמלות שונות, אוקיי? עמלות זה עולם פסום, יש בו הרבה היבטים. אז חשוב להבין שבכל קרן, בין אם זה קרן כספית חסרת סיכון, ובין אם זה קרן שמשקיעה במניות שיש להן סיכון, יש עמלה פנימית, ואז המפעיל של הקרן הוא גובה את שכרו מתוך העמלה הפנימית. אבל בנוסף, כשאתה קונה את זה בבנק, יש את העמלת קנייה ועמלת מחירה, שאותה אתה משלם לבנק. אבל בקרן כספית, אפילו אם אתה לקוח שהכי לא יודע להתמקח, אין עמלה, 0% עמלה, זה פשוט קבעו את זה בשביל לעודד
לעודד אנשים לקבל קצת ריבית, כי הפקדונות של הבנקים זה מעליב. זהו, אז נסיים, ואתם יכולים להזמין אותי, אני בא, באמת, לא לעתים קרובות, אבל אני בא, אפשר לפנות אליי במייל, אני עובד במע"מ נתניה, והיה לי כיף להיות פה. אז תודה רבה לכולם, הייתם קהל נהדר, ואני היום עובד מהבית, ועכשיו אני ממשיך בעבודה הרגילה שלי. אז היה כיף, באמת. תודה רבה מאוד, ולהתראות, ביי. ביי.